בוקר טוב לכולם. אנחנו לומדים בזוהר הקדוש פרשת וירא. אות שכ"ג. רבי אבא אמר, מהי דכתיב ותאמר הבכירה אל הצעירה אבינו זקן. מה אבינו זקן? זהו יצר הרע שנקרא זקן. שנאמר מלך זקן וכסיל. שהוא זקן שנולד עם האדם, זאת אומרת, כתוב לפתח חטאת רובץ. שתכף שאדם יוצא מפתח הרחם כבר חטאת רובץ. זאת אומרת כבר הרצון לקבל מתחיל לעבוד. דתנינן, אמר רבי יהודה אמר רבי יוסי, אותה נפש המתאווה אומרת לאחרת, אבינו זקן, נרדוף אחריו, נדבק בו, כשאר כל הרשעים שבעולם. אבינו זה מלשון רצון, כמו הבחינה כתוב לא אהבה, לא רצה. ואיש אין בארץ לבוא עלינו. אין איש צדיק בארץ. ואין איש שליט על יצרו. הרבה רשעים בארץ. לית ענן בלכודן החייבים. אנחנו לא הרשעים היחידים. נעשה כדרך כל הארץ שהם חייבים. מה זה חייבים? אנשים חייבים זה רשעים. הרשעים נקראים חייבים, בעלי חוב. אז מה שכתוב פה זה שהנפש המתאווה אומרת לנפש הגופנית זאת הנורמה. אין איש בארץ, זאת אומרת, אין איזה איש צדיק בארץ לבוא עלינו בטענות. זאת הנורמה. כולם מתנהגים באופן הזה, חיים בשביל לקבל, בשביל ליהנות. נעשה כדרך כל הארץ. זה לא איזה משהו חריג. שעד היום דרך כל הארץ זאת הנורמה מאז ומתמיד, מימות עולם. לך נשקה את אבינו יין. נשמח בעולם הזה, נאכל ונשתה
וניר וחמרה, נרווה יין, יין מרמז על התענוגות של העולם שאפשר להשתכר בהם, להגיע לאיזשהו דמיון של שמחה, ונדבק באבינו ביצר הרע ונשכבה עמו, תחבר איתו. ורוח הקודש צובחת ואומרת, גם אלה ביין שגו ובשכר טעו. מה הטעות? שזה דמיוני. במקום אחר הזוהר אומר, אדם שותה יין, אנחנו רואים בגשמיות, אדם שותה יין, נכנס לדמיונות. חושב שהוא המלך, שכל העולם שלו, הוא יכול להגיד פקודות, יעשו כל מה שהוא מבקש. זאת הטעות. הטעות היא שאתה מדומיין. שין חף דלת. מה? גם בלי לשתות יין גשמי. ואתה שותה יין נפשי. הדמיון עצמו הוא היין. אמר רבי יהודה, תחזי בואו ראה, מה כתיב? ותשקנה את אביהם יין. דרך הרשעים לטעות אחרי היין, לפנק ליצר הרע ולעוררו, ועד שהוא שמח בשקרותו, שוכב על מיטתו, מיד ותקום הבחירה. מי זה הבחירה? הנפש המתהווה. ותשכב את אביה. היא מזומנת עמו, ומתהווה ומערערת בכל הרהורים רעים. ויצר הרע מתחבר עמה ונדבק בה, ואינו משגיח בה מהו ממנה. כאן בסיפור בתורה, מכיוון שלוט שתוי, אז הוא לא משגיח מהו ממנה, כלומר, הוא לא משגיח שהיא הבת שלו. וגם כאן בנפש האדם, אז הנפש המתהווה היא התולדה של היצר הרע. ושוכבה ובקומה, בשוכבה בעולם הזה, ובקומה לעתיד לבוא. בעולם הזה בתענוגים גשמיים,
לעתיד לבוא בתענוגים רוחניים. בשוכבה בעולם הבא, כשתיתן דין וחשבון. ובקומה ליום הדין. דכתיב ורבים מישני אדמת עפר יקיצו. אז יש מצב של דין וחשבון, שאדם נותן על מעשיו, מרמז על קו אמצעי, שהקו האמצעי נקרא דין וחשבון, כי הקו האמצעי מודד ומחשבן את הימין ואת השמאל, ומנסה למצוא איזון ביניהם. בקומה ליום הדין תחיית המתים. דכתיב ורבים מישני אדמת עפר יקיצו. בשום עניין מאלו אין משגיח בה יצר הרע, אלא דבק בה והיא נדבקת בו. ולאחר כן מעוררת לאחרא. לאחר שההרהור גדול נדבק ביצר הרע, באה אחרת ונדבקת בו. מי זה אחרת? זה הנפש הגופנית. זאת אומרת, יש כאן את הרצון לקבל הכללי של האדם, שהוא נקרא נפש הגופנית, ויש כאן את הכוח המתאווה, שהוא תאווה פרטנית לדבר זה או לדבר אחר. אז הוא רוצה לומר שכשאדם נמצא באיזה סערה של תאווה, אז לא מעניין אותו שום דבר, לא העולם הזה ולא העולם הבא, שום חשבון לא מעניין אותו. בשום עניין מאלו אין משגיח בה יצר הרע, אלא דבק בה והיא נדבקת בו. לאחר מכן מעוררת לאחרא, לאחר שההרהור גדול נדבק ביצר הרע, באה אחרת ונדבקת בו. אפשר לומר כזה דבר, יש פה כאילו שני גורמים שליליים. יש גורם אחד שבשפת הקבלה נקרא גניזו דאבבים הפנימיים, וגורם שני נקרא גניזו דמלכות ברדלה. שני גורמים. זאת אומרת, הגורם הראשון הוא דומה למה שאמרו חז"ל, קדש עצמך במותר לך. למה אדם צריך לקדש את עצמו במה שמותר לו? בכדי להתרחק ממה שאסור לו. אז אם הוא יקדש את עצמו במה שמותר לו, אז הוא לעולם לא יגיע לעבור על מה שאסור לו. אז זה שני הכוחות. בהתחלה אדם עובר על הקדש עצמך במותר לך ומתיר לעצמו את מה שמותר לו. והוא לא עושה שום סייגים ושום גדרים ושום זהירויות במה שמותר לו. ואחר כך באה אחרת ונדבקת בו, מה שכבר אסור לו. אז כבר גם זה נדבק בו. שין חפי, ותשקנה את אביהן יין. כמו כן לעורר ליצר הרע, ונדבקת בו, ואז תשלום הרעות לעשות, ומתעברות שתיהם מיצר הרע. זאת אומרת, מתעברות הכוונה הריון.
מה זה אומר הריון? הריון זה אומר שדבר שהיה עד עכשיו בכוח, נכנס עכשיו למסלול של בפועל. ואם יש הריון אז יש לידה. אז זאת אומרת, הכישלונות השונים, שאדם מתחיל להתיר מה שעד עכשיו הוא נהג שעשו, אחר כך הוא בא לאיסור ממש. אז כל זה אומר, לפי הסיפור כאן, הרי שתי הבנות שלו הם הרו מאביהם. כבר היה הריון וכבר היו ילדים. זאת אומרת, יש לנו כבר פירות של הסטרא אחרא. יש לנו כבר בפועל, מציאות בפועל, בתוך האדם של עולמות ופרצופים וספירות של הסטרא אחרא, בניינים שלמים שמה שעושים שם זה הכל על מנת לקבל. יש הבדל גדול אם יש לאדם רעיון או שהרעיון כבר עובר לביצוע ממש וכבר נולדים ילדים, כבר יש פירות בפועל ממש. הדאוד הכתיב ותערנה שתי בנות לוט מאביהם. עד שיצא לפועל מעשיהם, זו יולדת רשעתה וזו יולדת רשעתה, וכן דרכם של רשעים בעניין זה עם יצר הרע, עד שהורג לאדם ומוליכו לגיהנום ומכניסו שם, ואחר כך עולה משם לפתות לבני אדם. כמו כן, זאת אומרת, הוא מפתה את בני האדם כמו שהוא פיתה את הראשונים, הוא מפתה את האחרונים. מה ההבדל בין הראשונים לאחרונים? באחרונים כבר יש לו תוצאות ממשיות, הישגים ממשיים להראות לאחרונים. הנה תראו. זאת אומרת, שאדם מתחיל באיזה פרויקט מסוים, יש לו שאיפות, יש לו חלומות. אבל כשעוזרים לו, אז זה כבר קורה מאור וגידים. ואז כבר יכולים להקים אתרים באינטרנט ולהראות. הנה יש לנו בתי כנסת ויש לנו ישיבות, והדפסנו ספרים. יש הישגים כבר. אז ככה העסק עובד. ומי שמכיר בו, ניצול ממנו ואינו מתחבר עמו. זאת אומרת, מי שמכיר ויודע את דרכי הפעולה שלו, אז הוא שומר את עצמו. שין חבב, אמר רבי יצחק, משל למה הדבר דומה? לכת ליסטים, שודדים, שהיו אורבים בדרכים לגזול ולהרוג לבני אדם, ומפרישים מהם אחד שיודע להסית לבני אדם, ולשונו רך. זאת אומרת, אחד מהשודדים מתלבש נורמלי ומדבר נורמלי. מה עביד, מה הוא עושה?
מקדים והולך לקבלם, הוא בהם הדרך פוגש אנשים, מתחבר איתם, נעשה כעבד לפניהם, עד שמאמינים הטיפשים בו, ובוטחים באהבתו ובשיחתו, ושמחים עמו, ומוליכם בחלק דבריו, זאת אומרת בחלקלקות דבריו, ואז הוא לוקח אותם עם ההתנהגות התרבותית והנימוסית שלו, הוא לוקח אותם לאותו כיוון שהשודדים שם. כיוון שמגיע עמהם לשם, הוא הראשון שהורג בהם. אותו אחד שפיתה אותם. הוא הראשון שהורג בהם לאחר שנותנם ביד הליסטים להורגם ולקחת ממונם. והינו צווחין ואמרים וי דעציתנה לדין. אוי ואבוי לנו ששמענו בקולו של זה. כי בסוף התברר שהוא הרוצח הראשי. וי דעציתנה לדין ולרקיחה דלישנה. לרקות לשונו. מדבר ברקות. כאילו אכפת לו ממך. לאחר שהרגו אלה, עולה משם, ויוצא לפתות בני אדם כמתחילה. הפיקחים מה הם עושים? כשרואים לזה יוצא לקראתם ומפתה להם, מכירים בו שהוא צודה נפשם, שהוא בא לצוד את נפשם, והורגים אותו. והולכים בדרך אחרת. כך הוא יצר הרע. יוצא מכת הליסטים. עולה מגיהנום לקבלה דבני נשה. עולה מהגיהנום לאיפה? להתחבר עם בני אדם, לפתות להם בחלק מתק דבריו. דאו דכתיב ויעלות מצוהר וישב בה כמו ליסטים לערוב לבני אדם. מה עושה? עובר לפניהם והטיפשים מאמינים בו. מאמינים בו ובאהבתו. שהוא הולך לפתתם ועובד להם כעבד, שנותן להם נשים יפות אסורות. זאת אומרת, הוא נותן להם כל מיני פיתויים, כל מיני דברים שהם אסורים, אבל זה נראה מאוד יפה, ויש בזה תענוג גדול. נותן להם בני אדם להרע, מחבר איתם כל מיני כוחות רעים, מפרק מהם עול תורה ועול מלכות שמיים. הטיפשים רואים כך, בוטחים באהבתו. עד שהולך עמהם ומוליכם באותו דרך שהליסטים שם בדרך גיהנום, אשר אין דרך לנטות ימין ושמאל. כיוון שמגיע עמהם לשם, הוא הראשון שהורג להם, ונעשה להם מלאך המוות, ומכניסם לגיהנום, ומורידים לו מלאכי חבלה, והינו צווחין ואמרים וי, דעציתנה לדן. אוי ואבוי לנו שצייתנו לאותו אחד. ולא מהעניילון, זה כבר לא מועיל להם מה שעכשיו הם מתחרטים, זה כבר מאוחר מדי. אז זאת אומרת, הוא מתווה לנו כאן את דרך הפעולה של הרצון לקבל. שהרצון לקבל הנאה ותענוג מושך את האדם, ומצייר לו כל מיני ציורים של נשים יפות,
אסורות, איך הוא עושה חיים איתם, כל מיני תענוגים, והוא נעשה עבד לאדם. זאת אומרת, הוא אומר לאדם, אני בא רק לשרת אותך, רק לטובתך אני בא. אני אראה לך כל מיני דברים שאתה תוכל להוציא תועלת מאוד מאוד גדולה מהם. וככה הוא מושך אותו לתוך הגיהנום. הרב מדבר על שתי הקצוות, טוב ורע, אבל יש הרבה אנשים שהם לכאורה, אנשים שהם כאילו נראים אפילו צדיקים גמורים, וגם הם נמשכים, שהם יודעים כבר את הכל, לא שהם לא יודעים, הם לא טיפשים, אבל הכוח הזה לא אפילו אותם נמשך. הוא אומר, הטיפשים מאמינים בו. הם לא טיפשים לכאורה. מה זה לא טיפשים? שהם לומדי תורה, לומדי זה, אבל יש המון שנופלים באותם מקומות שהטיפשים נופלים. כן. לאחר מכן עולה משם, ממשיך הלאה באותה רוטינה. את אלה הוא קובר והוא לוקח עכשיו נפשות חדשות. האמת היא שזה יכול להיות כמה וכמה פעמים ביום אצל האדם, שהרצון לקבל מושך אותו לדבר מסוים והוא קובר אותו שם. אחר כך הוא שוב חוזר עם אותו אדם בכיוון אחר, בעניין אחר, קובר אותו שם. זאת אומרת, האדם צריך לדעת שאפילו הדבר עצמו שהוא רוצה למשוך אותו, זה לא אסור מהתורה. אז זה רק עניין של קדש עצמך במותר לך, אבל כאילו זה תחילת הנפילה, תחילת המפולת. הוא לוקח אותך לשם, אחר כך הוא כבר ידרדר אותך לגמרי. זו סכנה יותר גדולה, כי היא קצת מורגשת. כן. לא ליפול בזה. הפיקחים, כשרואים אותו, מה זאת אומרת רואים אותו? רואים את הרעיון שהרצון לקבל מכניס להם בראש, מכירים אותו, הם כבר מכירים את דרכי הפעולה של הרצון לקבל, ומתגברים עליו עד ששולטים עליו, וסטין מזה הדרך. הם סוטים מהדרך הזאת, ולוקחים דרך אחרת להינצל ממנו. אבל הטיפשים, אז הם לא קולטים אותו. בוקר טוב לכולם. רציתי לפנות לכולם. אני יושב כאן, מה יש מאחוריי? רואים מעל הכיפה שלי את החלון עם קצת וילון. בצד אחד זה הסטנדר עם סידור, בצד ימין, מה זה הדבר הזה? קופסה כזאת. אז אני אגלה לכם, זה ארון הקודש שלנו.
שם יש ספר תורה כשר, קטן. אבל הייתי מאוד מאוד שמח אם היה לי ארון קודש נורמלי. אני לא יכול להכניס כאן ארון קודש בגודל מלא. אבל יש ארונות קטנים, משהו כמו גודל של מטר ברוחב ומטר ו20 בגובה, שזה ייראה יותר בית כנסת. אז אני מבקש מכל אחד ואחת פשוט לפנות לבתי כנסת במקום המגורים שלהם, מקום המגורים שלכם. הרבה פעמים יש לגבאים איזה ארון קודש קטן שמחזיקים במקלט שלא צריכים אותו. אני אשמח לקבל כזה דבר, ואני מניח שגבאים גם ישמחו לתת. הרבה פעמים מתחילים בית כנסת עם איזה ארון קודש קטן, אחר כך בונים ארון קודש נורמלי, ואת הקטן שמים במקלט. אז אולי אתם יכולים להתעניין בבתי כנסת שעל ידכם, להרים טלפון, אולי לעירייה, מועצה דתית, אולי יש להם איזה ארון קודש קטן שלא צריכים. זה צריך להיות משהו כמו מטר ברוחב ומטר, מטר ו20 בגובה, עם עומק של כמה? 30, 40 סנטים עומק, זה מספיק. אני אשמח אם יהיה לי כזה דבר כבר לשבת המתקרבת. נשמח להיפגש איתכם היום יום רביעי, בשעה 5 אני מגיע לקיבוץ בית השיטה, על יד בית שאן. כולם מוזמנים, יש הרבה קיבוצים באזור, יש את בית שאן. ובשעה 8, שיעור בחדרה. בבית השיטה שיעור הוא באולם שנקרא למרחב, ובחדרה רחוב הכנסת 15, יש שם בית כנסת שנקרא יעקב. להתראות לכולם, שיהיה יום מוצלח ומלא שמחה. כל טוב. מה